מה שהיה חשוב לי שתראי שכעצמאית, שאת מן הסתם מכניסה הרבה יותר מזה, הכיסוי שלך נכון להיום לאובדן כושר עבודה הוא 4,600. זה משהו שאנחנו כבר רואים שצריך לטפל בו, שיהיה התאמה בין ההכנסה שלך לבין הכיסוי לאובדן כושר עבודה. אם קורה מצב שאת לא יכולה לעבוד כתוצאה ממחלה או מתאונה מעל 3 חודשים, כרגע הסכום שתקבלי זה הסכום הזה. הוא בטח לא משקף את ההכנסה שלך, אז משהו שצריך לטפל בו. קיצור, רק אני מנסה להבין, כתבת הערות כאילו, נגיד קופה לא פעילה, ובעוד מקום קופה לא פעילה, ויש בהם כסף אם אני מבינה נכון. נכון. אז מה שאנחנו בעצם נעשה, אנחנו נפתח קופת פנסיה אחת, אנחנו נרכז לתוכה את הכספים מכל הקופות, אנחנו נדאג שגם הדמי ניהול שם יהיו כמה שיותר נמוכים וטובים, שהמסלול השקעה יהיה מסלול, את בחורה צעירה, יש לך הרבה זמן עד הפנסיה, נבחר במסלול השקעה חצי מנייתי. לא כזה הרבה זמן. יש לך זמן. שהוא ככה יניב כמה שיותר תשואות, שיהיה לך כמה שיותר כסף לגיל פרישה. בעצם את עושה לי סדר. חד משמעית. מהמם.